שלום, אני פטל, מוכרים שווים לאוקטופאט טראבלר 2. פעם שמראה התחלתי את הסיפור של הצ'אט, הציידת הצעירה, שאל תחילת הסיפור על הבחירה, האם אני הולך לקחת את השואל או לקחת את הינשוף. לקחתי את השואל, שיכולת שלו היא להתקיף את החיסרון מנשק של אויב, והתחלתי להסתובב, התחלתי את הסיפור של הצ'אט, ועכשיו יש אימותים בין כפר בני אדם לכפר היצורים. What is this? עוד מקום שבמפה שלו מופיע. איזה מוזר. עכשיו אנחנו רוצים להציל ילדה שנגררה למחבור של היצורי הקבר הזה. של ילדה של בני אדם. איך אני מגיע לטבעי? אני לא שואל, אני לא יכול לבדוק את מי אני מתקיף, עשיתי להתקיף את דפקת השני. כדי שהוא יעזור לי לגלות על השני. אוטש. קשת, אוקיי. שקו פאפאם. לרוב מזל אין לו צ'אט יכולת שפוגעת בכולם עדיין. טוב. פשוט תרגיע אותו. אוקיי. רגע, מה זה? אני שספור אותק on a selected foes two times, אבל מה זה החץ הזה? למה אני צריך לבחור אותו עוד פעם? רגע, בוחר? בוחר דמות? מה זה? אז כאילו לאשר האם אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה? הוא גם היה רגיש לגרזן. היא עלתה רמה. פלמטיק כבר תקבל את היכולת שלה. אז איך אני מגיע לתיבה הזאתי? אוקיי, מלמטה. איך אני מגיע לתיבה הזאתי שלמעלה? בצד ימין אני מקווה. כן, אני רואה את המדרגות, בסדר. בון. מלא את ההגנה הפיזית של מישהו אחד לארבע תורות. אוקיי, אני לא יכול ללכת קדימה, אז אני יכול רק ללכת לתיבת אוצר הזו. בואו ננסה לצוד אותך. וילי איילנד סקיוור. מעניין אם נגיד נגמר לי הכמות, המקום של חיות. האם כשאני מחליף אחת זה אוטומטית מכין בשר מהשנייה? רגע? אוקיי, לא כתוב לי פה מה זה איילנד סקיוור. בואו ניתן את ה-Powerful Axe Attack on a single foe. גדו סייף פוזיטיב. Enhancement based on the false type. מהם, שזה מגניב. זה כאילו נותן לי איזשהו סטאט בוסט, לא סטאט בוסט, איזשהו...
מצב טוב, תלוי לפי איזה סוג אויב זה, לא יודע מה זה אומר. אז בואו ננסה את זה, נגיד, זה 12 SP, אוקיי. זה עושה לי, אני לא יודע מה זה היכולת הזאת, מה זה אומר? Evasion up, מעלה לי את ה-Evasion, אוקיי. לא מעלה, תבדקי, לא, נגרזן אותו. ועכשיו תבדקי את הקשר. מת. אני עולה רמות פה בקצב לא רע, כבר כמעט עולה לרמה 6. הנה הילדה. About the details. But everyone says not to make friends with beastlings. They do, huh? We're actually pretty nice though. Still. Well, this is a problem. עכשיו אני צריך להתיידד איתה, נכון? אלו בעצם עכשיו נלמד את היכולת לילה של הצ'אט. או שאני כבר ידעתי את היכולת לילה של הצ'אט בעצם. לא. כן. כן, כן. בפרנד זה הלילה שלה, אוקיי. אפילו לא שמתי לב, אבל הציור שבצד ימין משתנה בהתאם ליום וללילה. אז אני לא יודע את היכולת קרב שלה, אבל רגע. טוב. וצריך... ג'רקי, לכן היה נחוס למקום לצ'רקי אחד בטבעה. אם הייתי משתמש בכל הג'רקי שלה, הייתי צריך עכשיו לצוד מלא חיות ולהפוך חלק מהם לג'רקי, אבל לא נראה לי שזה אמור להיות בעיה. Here, have some jerky. Huh? Oh, thank you. I was so hungry. This is yummy. Right? A hunk of jerky makes everything better. If we can agree on that much, we're practically friends already. You think? What can that be? Doesn't feel friendly. What is it? We'd better go. It's almost dark. Follow me, okay? אני אוכל לזמן את הילדה הזאת בקרב? לא נראה לי. היה שם עוד אזור במבוך שלא הייתי בו. חשבתי ששם יהיה הבוס. Night is here. The isle birds are calling. Something's got them agitated. Flee this place. Get far away. Calamity is coming. You can tell what the birds are saying? Isle birds are easily spooked. They're more sensitive to danger than anyone else. The forest is calling. Calamity? What do they mean?
What exactly is coming? I don't like this. Let's just hurry back to the village. Good idea. קודם כל, יש במבוך. נזור שלא הייתי בו. עכשיו אין פה מנגינה מעניין. היא מעודדת, זה היכולת שלה לעודד. אני רואה שגם פה אני לא מוגבל בזמן, בפעמים. היא מוסיפה לי SP, או חיים, לא שמתי לב. אאוץ'. חיסק לי את היכולת הפיזית. מספיק רק פעם אחת, תתקיפי את ה... לא. תשים עליה פעמים עם הגרזן, עליו. מת. אוש! אוקיי, בסדר, הייתי עם הגרזן, חשבתי שהייתי עם הקשת. יכול להיות שהילדה נשארת איתי תמיד בגלל שזה כזה של הסיפור, אבל דמויות אחרות באמת יהיה להם... אין פה כלום... זה איפה שהתחלתי את הסיפור. את הפרק, אוקיי. מעניין שכשהיא הייתה ילדה לא היה לו בעיה להביא אותה לכאן, אבל עכשיו כן. מה עם זה? נהרוג אותך. ונשבור אותך. שזה גם הרג אותה. בינתיים לא, כמעט לא קרה פעמים שהיא תפסה מישהו אחרי שהבאסתי אותו, קרה רק פעם אחת. כן, היה... הקרב הזה היה מוזר, כאילו, זה היה מתוסרט, זה נראה מוזר כשהוא התחיל, זה נראה אחרת. מה האיילבירדס היו אנגשיוס על זה? זה מונסטר? סליחה, אבל אני צריך אתכם להתחיל. פה אנחנו נלך. אני יודע מה קורה עכשיו. הוא רגיש, יהיה רגיש רק לקסמים, נכון? לא, טעיתי, חשבתי אולי הוא יהיה רגיש רק לקסמים ואז... ואז החלה לא... כאילו, לפי החיה שבחרתי, אז הרגישות שלו תהיה זה, אבל לא טעיתי. הייתי צריך לנסות לצוד אותו, אולי הייתי יכול. לא חשבתי על זה. בוא נחזור לכפר. כולם בטח ממש מודאגים. Monster came. Smashing village. Oh no. Where's Master Juva? Fighting monster. Still fighting.
Chet. What's wrong? You stay here with the others, okay? Okay. Let's go, Akala. אוקיי, זה בעצם מביא אותי לסוף של הפרק שלה, אבל האם אני יכול לבקש מאחד מהאנשים האלה ללוות אותי? אז זאת הילדה. אני רואה שלא. אותו אני יכול, אבל זה 5 ג'רקי. ואין לי מספיק 5, אין לי מספיק ג'רקי. אותו אני יכול לבקש מלווה אותי. 3 ג'רקי. ויג'לנס. הנה, כתוב לי, אני יכול לזמן אותו 9 פעמים, אוקיי. מה שווה למכור, לקנות? מגן? בוא נקנה אחד כזה ונקנה את המגן ונלביש את הצ'ט במגן ונמכור לך את המגן המאפן שהיה לה לפני כן וגם את הקשת המאפן שהייתה לה לפני כן וגם את הגרזן המאפן שהיה לה לפני כן וגם את השריון המאפן שהיה לה לפני כן. אוקיי, תכלס בא לי שיהיה לי קרב, כי אני רוצה לראות אם אני יכול לצוד את המפלצות האלה. לא, אני לא יכול לצוד אותם. לאור המזל, אין לי כאן אפשרות להתקיף את כולם. הם לא רגישים לגרזן. אפסים של... לא, זה היה גרזן? כן, אז הם לא רגישים לגרזן. אני יכול לבחור 2, אוקיי, עכשיו הבנתי, אז רגע, בוא נעשה כזה דבר. תקיפי אותו, ואותו. לא הבנתי בהתחלה מה היה החס הזה, עכשיו אני מבין. חשמל? לא, הם לא רגישים לחשמל. זה הבזבוז. הם לא עושים לי הרבה נזק, שזה מה שטוב. תתקיפי אותו ואותו, יש סיכוי שהוא ימות. כן, אוקיי, מעולה. תעשי זה שוב, אחד עליו ואחד עליו. זה נושא, זה מלא את כמות ההתקפות. מגניב, הנקודות מעלות את כמות ההתקפות. אוי, עלתה רמה מעולה. אני רמה 7, עליתי 3 רמות מאז פעם האחרונה ששמרתי. נראה לי שג'ובה הזה ימות. In the island was your doing. I have not seen its like before.
Where did it come from? Could it be a harbinger? A coming night? Surely not. אני תוהה אם זה קשור לסיפור של טמנוס, כי שם הכומר אמר על לילה ייפול, וגם הוא מדבר פה על לילה. אין אם זה קשור. Have dulled my edge, I see. Ochet, flee. It's too strong. No. No running. Ochet. What kind of hunter runs away from our quarry? And whatever this is, it hurt the villagers. Come on, you want to fight? Here I am. Let's go. Come on, then. My prey awaits. בוא נתחיל ב... לא קפצ'ר, אני צריך מזה... הקלה. תתקיף אותו ואני יודע למה הוא חגיש. סכין, תודה, לא עוזר לי, אני לא יכול להתקיף אותו בסכין. תתקיפי אותו בדבר הזה. רגיש לגרזן וזה, עלה לי את העוצמה הפיזית, מעולה. תתקיפי קשת פעמיים. הוא לא רגיש לקשת, בסה. האם הוא רגיש לחשמל? כן, ועוד אלמנט כלשהו. אאוץ'. גרזן אחד. בוא נעשה את זה, רציתי לעשות את הקשת 5 פעמים, אבל נראה לי את זה יהיה עדיף יותר. 600 זה, ורק 3 תורות, אז מחזק אותה ב3 תורות. או, הוא זימן יצורים. הוא עושה קשת? כן. ועל הלמטה באמת רגישים לקשת, לא רע. אין להם הרבה חיים. אני יכול להיפטר מהם בקלות יחסית, אבל עכשיו יהיה לו 2 תורות. עדיף לי לנסות להיפטר ממנו. ואני יכול. שברתי אותו, אוקיי, אז עכשיו יש 3 תורות של הזימונים. וואו, למה היא קיבלה כל כך הרבה דברים פתאום? זה היה התקפה רגילה שהתקפתי. זה מה שהוא עשה. העוזר שלה חיזק אותה, נתן לה חיזוקים. אוף. עכשיו נלמד את היכולת האחרונה שלה. אני יכול אם אני רוצה לשבור את שניהם. או יש לי 2 SP. ויג'לנס וברח, אוקיי. עכשיו הבוס. יכולות מיוחדות. וזה לא על ה-SP. אנימל אינסטינקט. אני שפאורפול פיזיקל אטאק און אול פורס. Reduce the physical defense and elements defense of all for 3 turns and return
אוי, איזה קאט, יש כאן איזשהו בג, אמור להיות כאן הסמל של הכפתורים שבחרתי, וזה לא הסמל הנכון, מה שמצויר. And do some shield points regardless of their weak points. אני אישי highly powerful physical attack on a single four. או בוי. ביי, שהמצב שלי לא כל כך טוב. אוי ואבוי. תוסיפי לעצמך. תוסיפי לעצמך, הספיתי צריך לקנות כאלה לפני שהתחלתי את הקרב הזה. עכשיו יש לו שלוש אויבים לפניי. פיו, פספסו אותי. אוקיי. תשתמשי ביכולת הזאתי על... לאו. ועל... לאו. תקיפי עם הגרזן את הבוס עצמו שלוש פעמים. או, עכשיו שלי מלא תורות. אוי ואבוי. מה הוא עשה? ירד לי חיים ממה שהוא עשה? אוקיי, אני אוכל לשבור אותו לפני התור הבא שלו, שזה לא רע. ננסה לך את הדבר הזה, כדי שזה גם יוסיף לי איזושהי תוספת. מחזק אותי פיזית. תשתמשי ביכולת הזאתי, ותתקיפי אותו, אותו, וגם את הבוס הגדול. אוקיי, נפטרתי מהעוזרים שלו, מהזימונים שלו, תודה. תזמני את... את הביסטינג. לא רע. אנימל אינסטינקט. highly powerful physical attack on a single four, unleash a powerful physical attack on all fours, reduce physical defense and element... לא, אל תשתמשי בזה, אני חוזר בי. אך... אני צריך עוד אפשרות של מכות גרזן. עשית לו שתי תורות. עכשיו תשברי אותו. אבל זה הרג אותו, אוקיי, רציתי להשתמש באי שלה בתור הבא, אבל לא נורא. אך, כמעט עלתה רמה. מה? cannot be allowed to exist. הוא מדבר על עצמו? או עליהם? אוצ'ט, that creature was only the beginning. A greater calamity approaches our island, even as we speak. The night of the Scarlet Moon. The Scarlet Moon?
Once every 400 years, there comes a night when the moon turns scarlet. This night brings disaster and destruction for the island. So the legends say. Master Juva! Follow me, Ochet. I must show you something. Kohaze. Well done, Warden. I should have known you could best that creature. And you, the Warden's chosen hunter. Did you come all this way to offer mere flattery? No, to offer thanks. You saved our village. And brought home our lost child. סופי תגיד, בעקבות הייצור הזה גם גדל לנו השטח של הכפר, או משהו כזה. I am in your debt, O Warden. Consider our quarrel over territory settled. זה מוזר. Come. Master Juva. Do humans ever get tired of talking about territory? It is their greed talking, Nochet. There is no point in engaging them. Kinda seems like now might be a good time to cooperate, though. Come, Nochet. Right. What is this? לפני הרבה שנים, היו שלושה יצורים מהגדה. טרה, קטרקטה וגלאסיס. או גלאסיס. שלושת היצורים שמרו על האי במשך שנים רבות, לפני שהם עזבו להיות המגינים של מקומות אחרים, ארצות אחרות. האם הלילה, האם יצרו אותם שוב? במידה ויצרו אותם שוב, צריכים לקרוא אותם בחזרה ללילה הזה, לפני שהאסון של ליל הירח הארגמן. The night of the scarlet moon? It is an old, old legend. But it appears to be on the verge of coming true. You once told me that the island would be too heavy a burden to bear. And yet, it cannot be borne by any other than you. You must go, Ochet. The island must be prepared. To face this peril by gathering the three creatures of legend. What? But Master Juva, if I leave the island, where will everyone get their food? We will manage somehow. Ochet, you are special. The moment I saw you as a newborn babe, I heard the voice of my heart. One day, this child will save the island from destruction. I trusted that voice and raised you to be a hunter. All right, Master Juva. I'll do it. I'll find those creatures of legend and bring them back.
אני חושב למנגינה, אני חושב שהיא ממש דומה למנגינה של, לא של הנית. לא, אני חושב, אני חושב שדמיינתי. אז זה נשמע כאילו הוא עומד למור, כל הזמן הוא מפסיק את המשפטים באמצע, הוא כאילו תשוש. אה, כן, זהו. Don't do that to me. Sleep well, Master Juva. I guess my only clue is that freeze. Well, I'm sure I'll figure it out. I'll search at my own pace. I'm starting to look forward to this. It's gonna be my greatest hunt yet! You have memorized your quarry then? And remember, no eating the creatures of legend. I know that. Oh, Chet, take care. Be well. Come back. Warden safe. Trust us. Keeping safe. Healing wound. Thank you. Jerky, taking, eating. Jerky, taking. Thank you, everybody. I'll be back. Don't worry. And I'll bring all three of the creatures of legend. צ'ט עזבה את ה... עוזבת את, את האי עם השותף הנאמן שלה. האסון שמוכר בתור לילה ריח הארגמן מוכר פעם ב-400 שנה, ועליהם להגן על האי שלהם בכך שהם יחזירו את שלושת צורי האגדה. הים הוא רחב, אבל העולם מעבר רחב עוד יותר. עם הרבה מה לראות, לשמוע וללמוד ממה שצ'ט אי פעם תוכל לדמיין. רוצה את הציידת פרק אחד, סוף. ייי. אתם יודעים מה מעניין? אה לא, זה לא כזה, חשבתי שכל ארבעת הדמויות שיש לי הן דמויות שהמקצוע שלהם, אני, היו ארבעת הדמויות האחרונות שקיבלתי זה הקודם, אבל זה לא נכון, כי הלמדן היה לי בארבע הראשונות. לא. רגע. את מי קיבלתי קודם? את סיירוס או את טרסה? התחלתי עם אלפין ואז את... לא זוכר. לא חושב שאת... גם טרסה וגם... אוקיי, לא משנה, כל השטות הזאת שאמרתי עכשיו. פה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני הולך להסתובב בעיר הזאת בלילה ללמוד קצת על אנשים. אולי גם לבקש ממישהו שילווה אתנו, אנחנו מלווים בשני אנשים ובמפלצות. בינתיים, אל תשכחו להגיב,
להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ועל הבית.